שלום לכם, נלמד ריקוד זוגות, מבצע את הריקוד, את השיר מבצע אריק איינשטיין, מילים אהוד מנור והלחן של יהודה פוליקר. ריקוד זוגות, אנחנו מתחילים על קו המעגל, פנים אל פנים, הבן עם הגב למרכז המעגל. אנחנו עושים הצידה פתח סכל 3-4 גבוה, 7-8 ממשיכים, דרוך שייף, דרוך אצבעות, לכפוף, 2-3. ומפה לצד השני אותו דבר, לאותו כיוון, אותו דבר, ברגל שנייה, גבוה, 7-8. דרוך שייף, 3-4, אצבעות, 6-7-8. נפרדים, בנים לתוך המעגל, בנות החוצה בשלושה צעדים. הבן עובר לפני הבת ב-3, והבת עוברת לפני הבן. אנחנו נעשה את זה פעם אחת ברצף. בבקשה. פנים אל פנים, הציד הסיכול 3-4, גבוה, 6-7-8, דרוך שייף 3-4, אצבעות, 6 לאותו כיוון ברגל שנייה, 2-3-4, גבוה, 7-8, דרוך שייף, אצבעות, החלף, מכאן נפרדים בנים פנימה, בנות החוצה, הבן עובר לפני הבת 2-3, 1-2, ההמשך, על קו המעגל, הקטע השני, שלושה צעדים, שהייה גבוה, סיבוב ופנים אל פנים. כפיפה לפנים ולאחור. ארבע צעדים ביחד, זה חוזר פעם נוספת אותו דבר. סיבוב, פנים אל פנים, כפיפה, 2-3-4, ביחד, 2-3-4. אנחנו עושים מכאן את החלק השני לתוך המעגל, דריכה, סיכול חילוף מלא פנימה, סיכול חזרה, משקל וסיבוב פנים אל פנים באותה חזית שהיינו קודם. ומכאן יש כפיפה לפנים 2, לאחור וחזרה. אותו דבר עושים החוצה ברגל שנייה. הבן עכשיו בימין והבת בשמאל. דרוך, סיכול חילוף, סיכול החוצה, חזרה, משקל וסיבוב, פנים אל פנים, כפיפה לפנים ולאחור 4. סיום הריקוד, אנחנו עושים פעמיים צעדות חילוף, 1-2-3, ומסתדרים לתחילת הריקוד. אנחנו נעשה רק פעם אחת את החלק האחרון לתוך המעגל, ברצף להביטו. ודרוך, סיכול, חילוף, 3-4, סכל, משקל, סיבוב, כפיפה קדימה ואחורה פנים אל פנים, דריכה החוצה, אותו דבר, סיכול, משקל וסיבוב החוצה, פנים אל פנים, כפיפה לפנים ולאחור, והסיום, אחרי שרוקדים את הריקוד בפעם השנייה, מסיימים אותו במשקל לתוך המעגל. אך מילת מפתח. כשנתתי לך שעה, לי נתת את חיי. כשנתתי לך דמעה, את נתת לי חיוך. ושכחתי את ימי, לפנייך לפניי. אך איך קולי נענה, אך איזה קסם בינינו מונח. אך כמה טוב לי ורח, חדר סגור שוב נפתח. כשנגעתי בכתפך, את קרבת את שפתיי, והרעד בגופך התגבר בתוכי. ועצמתי את עיניי, בידייך בידך, אך איך קולי נענה, אך איזה קסם בינינו מונח, אך כמה טוב לי ברח, חדר סגור שוב נפתח. לתאר מה שבי צומח, אין מילה בתנ"ך, אך היא מילה כמילה מפתח כשאני איתך.
קסם בינינו מונח, אך כמה טוב לי ורע, חדר סגור שוב נפתח, לתאר מה שבי צומח, אין מילה בתנך.